שלום לכולם. עד כה למדנו במערכת הפועל את הפועל בעבר ואת הפועל בצורת העתיד הווה. כעת אנחנו נלמד את הפועל בציווי. ציווי בערבית על אמר, מהפועל אמרה ציווה. מבנה הציווי בערבית מקביל למבנה הציווי בעברית. העובדה הזאת תקל עלינו בלימוד הנושא. הציווי בעצם חל על 4 גופים בלבד. אנתה, אנטי, אנטום, אנטונה. בעצם אנחנו יכולים לצוות רק על מי שנוכח מולנו. אנתה, אתה, אנטי, את, אנטום, אתם, אנטונה, אתן. כעת נעבור לראות כיצד נוצר הציווי. הציווי נגזר מצורת העתיד על ידי מספר שלבים. שלב ראשון, נשמיט את אות האיתן. במקומה נוסיף אליף שתנוקד בהתאם לניקוד עין הפועל בעתיד. כלומר, אם עין הפועל בעתיד דמה, אליף הציווי תנוקד בדמה. אם עין הפועל בעתיד פתחה או קסרה, אליף הציווי תנוקד בקסרה. כלומר, אליף הציווי תנוקד או בדמה או בקסרה, אך לעולם לא תנוקד בפתחה. בשלב האחרון, אנחנו נתאים את מוספית הגוף לעברית. כלומר, בעברית אומרים אתה כתוב. למד הפועל נגמרת באפס תנועה, ולכן בערבית בגוף אנתה למד הפועל תנוקד בסוכון. בעברית אומרים את כתבי. אחרי למד הפועל נוספת האות י'. גם בערבית בגוף אנטי למד הפועל תנוקד בקסרה, ולאחריה תתווסף יה. בעברית אומרים אתם כתבו. אחרי למד הפועל נוספת ו' שמקבילה בערבית לאות וואו. על כן בגוף אנטום למד הפועל תנוקד בדמה, ובהתאמה תתווסף וואו, ולאחריה נוסיף אליף, כיוון שוואו אינה אוהבת להישאר נחה ובודדה בסוף המילה, ולכן מצטרפת אליה אליף כמו שלמדנו בזמן עבר בגוף הם, הום, קטה, בו. בגוף אתן, בעברית אומרים אתן כתובנה. למד הפועל באפס תנועה, ואחריה נא. גם בערבית, בגוף אנטונה, למד הפועל תנוקד בסוכון, ואחריה נון בפתחה. על מנת להבין טוב יותר, נעבור לדוגמאות. בגוף אנתה בעתיד אומרים וכותבים תכתובו. בשלב ראשון, כדי ליצור את הציווי, נשמיט את אות האיתן תה, ואז נקבל כתובו, מילה שפותחת בסוכון. בערבית מילה לא יכולה לפתוח בסוכון, לכן אנחנו מוסיפים את האליף. האליף תנוקד על פי ניקוד עין הפועל בעתיד. עין הפועל בעתיד בשורש קטה בדמה, ולכן האליף בדמה. כעת אנחנו נתאים את מוספית הגוף בדומה לעברית. אתה כתוב, אפס תנועה בלמד הפועל וגם
בערבית בלמד הפועל סוכון. מקבלים אנתה וכתוב. הגוף אנטי. בעתיד תכתובינה. בשלב ראשון, כדי ליצור את הציווי, משמיטים את אות האיתן תה. במקומה מוסיפים אליף, שתנוקד בהתאם לניקוד עין הפועל בעתיד. עין הפועל בשורש כתבה בדמה, אליף הציווי תנוקד בדמה. כעת עוברים למוספית הגוף. בעברית כתבי נוספת יה, גם בערבית נוספת יה, כאשר לפניה כסרה. קיבלנו וכתובי. בעצם מצורת העתיד נשרה גם הנון בפתחה. בעתיד אנטום תלבסונה. כדי ליצור את הציווי שוב משמיטים את אות האיתן. במקומה שמים אליף, שתנוקד בכסרה, כיוון שעין הפועל בעתיד בשורש לביסה מנוקדת בפתחה, אז אליף הציווי תנוקד בכסרה. מוספית הגוף. בעברית אתם לבשו, יש וואו אחרי למד הפועל, גם בערבית יש וואו, ומוסיפים אליף כדי שהוואו לא תישאר בודדת לה ונחה בסוף מילה. גם כאן בעצם נשמטה הנה של העתיד. הגוף אנטונה בעתיד תנזילנה. כדי ליצור את הציווי, שוב נשמיט את אות האיתן תה. במקומה נוסיף אליף, שתנוקד על פי ניקוד עין הפועל בעתיד. עין הפועל בעתיד של השורש נזלה, כסרה, ולכן אליף של הציווי תנוקד בכסרה. בעברית אומרים אתן רדנה. נוספת לי אחרי למד הפועל נון. גם בערבית יש נא. לפניה סוכון, כמו שבעברית אומרים רד נא, הדלת גם כן באפס תנועה. בעצם מהעתיד כאן הנא לא נשרה. למעט השמטת אות איתן, המילה נשארת אותו דבר. תנזילנה, אינזילנה. לסיכום, הציווי וכתוב, אנתה וכתוב, אנטי וכתוב בי, אנטום אילבסו, אנטונה אינזילנה.